הפגנה היום מול בית הדין הצבאי במחנה אופר. ההפגנה הזו בעקבות פסק הדין השערורייתי של אותו מחבל שדקר ישראלית וזוכה מניסיון לרצח בגלל איכות ואורך הסכין. בית המשפט הסתפק במקרה הזה בחבלה בכוונה מחמירה. גם נירית זמורה, קורבן הפיגוע, הצטרפה להפגנה הזאת היום, שבאה בעקבות מחאה גדולה ברשת, מאז פורסם פסק הדין הזה ביום חמישי האחרון. נירית איתנו, שלום לך נירית. שלום גם לך. מה שלומך? עדיין עמומה, ולא כל כך קל לי להיות פה. כן, את חוזרת לבית הדין הצבאי, תכף נדבר על ההפגנה שם היום, אבל זה קורה כמה ימים אחרי אותה החלטה שערורייתית, אין מילה אחרת. קודם כל, שתפי אותנו בתחושות היום הזה, אחרי כל התגובות שראית בסוף השבוע על ההחלטה הזאת של, של השופטים. כן. תראה, ההחלטה, אנחנו עדיין עמומים ממנה. היא באמת, באמת, זו המילה, היא פשוט עמימה אותנו. הזדעזענו ממנה. ולא תיארנו לעצמנו איזה חיבוק נקבל מעם ישראל. כמה אנשים מקיפים אותנו בעקבות זה, מחבקים אותנו, מזדהים ומזועזעים מההחלטה. גם עמך, גם משפטנים, מהשורה הראשונה, כולם מזועזעים. את מדברת על אותם משפטנים, כלומר, לא רק כעס אמוציונלי על כך שאדם שדקר, שניסה לרצוח למעשה, מואשם רק בחבלה בנסיבות מחמירות, אלא גם משפטנים שקוראים את המסמך הזה ולא מבינים מה עבר לשופטים בראש כשהם כתבו אותו. נכון, כי יש חורים בפסק דין. אני עדיין לא קראתי אותו במלואו, כי כן. באמת זה קשר לי נפשית. הם כן עברו עליו. וכן, יש כאן חורים, כי יש כאן עובדות שלא נלקחו בחשבון. עד היום אני לא יכולתי לומר שום דבר. וזה בעייתי להסתמך רק על עובדות, על טיעונים של צד אחד, ולדחות את כל מה שהפרקליטה הצבאית אמרה. שתפי אותנו קצת בהפגנה שם היום, קודם כל בהחלטה שלך להשתתף בהפגנה הזאת, אחרי כל התגובות שקיבלת מאז סוף השבוע. נכון, כי באמת חימם לי את הלב לדעת שיש אנשים שמוכנים להגיע לפה, לא קל להגיע לכאן, זה מקום שנמצא מחוץ לעיר. אני יודעת על אנשים שרצו להגיע ולא יכלו בדיוק מהסיבה הזו, ואני לאות הערכה למה שהם עשו פה, גם אני הגעתי. אני, ולא רק אני, דרך אגב. אני פה עם המשפחה שלי, שזה בעלי והילדים, ההורים שלי, גיסתי שהגיעה עם ילדים. אנחנו לא לבד פה. נירית, והמאבק הזה, כפי שאת רואה אותו כרגע, יצליח לשנות משהו בתפיסה המעוותת הזאת, כפי שבא לידי ביטוי בהחלטה הזאת של בית הדין הצבאי? זה ישנה משהו? אני מאוד מקווה ומתפללת שכן, אחרת לא היינו יוצאים למאבק הזה. ויש לנו פה מטרה, ואנחנו, המטרה שלנו היא ששופטים בבית המשפט האזרחי והצבאי כאחד ישתמשו בכל האמצעים העומדים לרשותם וירתיעו את המחבלים הפוטנציאליים הבאים. ואנחנו באמת מתוך הערכה לעבודת הפרקליטות, אנחנו עדיין מצפים באמת שהשופטים יעשו את תפקידם, כי אנחנו רואים פה פסקי דין לא הגיוניים, אחד אחרי השני. נירית זמורה, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזו, מאחלים לך הרבה בריאות. תודה רבה לך, נירית. תודה. תודה רבה לך.